Hello, and welcome to Spotlight, Link TV's weekly series of investigative reports from around the world. I'm Mark Hertzgard in San Francisco. In this episode, the spotlight is on radioactive poisoning in Israel. After the bombing of Hiroshima, the U.S. government remained eager to develop nuclear technology. So eager, it used its own citizens as guinea pigs. To keep bomb tests secret in the 1950s, downwind Nevada residents were deliberately not warned about radioactive fallout heading their way. Thousands of GIs were then ordered to march through that fallout so the Pentagon could test how enemy soldiers might perform after a nuclear strike. Only decades later did the government apologize and pay limited compensation to the victims. The documentary you're about to see suggests that something similar also took place in Israel. Only this time, the victims were children. I'll be back afterwards with an update. For now, here is The Ringworm Children. פשוט המעיים שלי מתהפכים, זה כל הסיפור. אני הולך לחזור עכשיו, 46 שנה אחורנית, לחזור למקום כזה שאני יודע שפה השארתי את הילדות, פה השארתי את הנאורים שלי. הוא נהרסו החיים בעצם. אני זוכר רק שזה היה ממש בכניסה לחיפה. בית העלמין הישן, וזה פה, הוא העתיק ביותר שיש. כן, כן. מדובר בקרוב ל-70 אלף קורבנות, שאחוז ניכר כבר הלך לעולמו. והכל בגלל אותה קונספציה ארורה. הנה. כן, זה המקום. זה היה הים. פה לא, כמובן לא היה בנוי שום דבר, כולל העצים. ואני זוכר שרק מאחורינו היו הרים. פה עברה הרכבת. אני זוכר היינו נתלים, היינו מגיעים לגדר, נתלים על הגדר ומסתכלים, הנה הרכבת או כל מיני מסעיות שהביאו משלוחים של ילדים, של קורבנות, הביאו לכאן וכאן עשו את כל הזוועות האלה. כאן בכל האזור הזה. אחר מלחמת העצמאות, גלי עלייה המונית, בעיקר מצפון אפריקה, מדבקים על שערי הארץ. דוקטור חיים שיבא, מנכ"ל משרד הבריאות דאז, התנגד לעלייה זו בתואנה כי ילדי העולים מביאים עמם לארץ מחלות מדבקות, ובמיוחד את מחלת הגזזת. הגזזת הינה זיהום פטרייתי של אור הקרקפת, הגורם לגירוד ושבירת השיער. האזור הנגוע נראה כגזוז, ומכאן שמה של המחלה. בדומה לחינמת, הגזזת נחשבה בעיקר לפגע אסתטי-חברתי, יותר מאשר רפואי, והיא חולפת מאליה בגיל ההתבגרות. אך מחלת ילדות קלה זו, אשר העולים בארץ מוצאם ריפו אותה בחומץ ובתרופות סבתא, הפכה לאובססיה אצל דוקטור שיבא. הוא התבטא כלפיה במונחים של מלחמה וחיסול מגפה. הדבר השחור בהתגלמותו. מחלה שאצל ילדים נגמרת באופן ספונטני בגיל ההתבגרות. וכאן טיפלנו במחלה שהייתה גומרת גם בעצמה. וכל הכוונה היה כאן הדבר, הבעיה הסוציאלית שזה מפריע וכולו וכולו. כדי להציל את המדינה, כדבריו, נוסע דוקטור שיבא לארצות הברית לגייס משאבים כספיים להדברת הנגע.
הוא שב לארץ עם כסף רב באמתחתו, ושבע מכונות רנטגן מתוצרת קונצרן פיקר, הפלא השביעי של הטכנולוגיה האמריקאית. האם להיטות יתר לבצע את משימתו גרמה לדוקטור שיבה להעלים עין מטיב הסחורה? מבט חטוף מגלה כי היו אלה מכונות מיושנות, בנות 10 שנים לפחות, מעוטפי הצבא האמריקאי. יש להדגיש כי באותה תקופה השימוש במכונות אלה לא נועד כלל לרפא את הילדים מגזזת, אלא כטיפול עזר למניעת הידבקות חוזרת. ההקרנה בקרני X גרמה לנשירה זמנית של השיער, ובכך הקלה על המטפלות במלאכת מריחת היוד על הקרחת החלקלקה של הילדים. הטיפול שהיה נהוג בגזזת היה הקרנה של הראש בקרינה מייננת, קרינת X. הראש חולק ל5 שדות, ובמשך 5 ימים עוקבים הוקרן כל פעם שדה אחר. הדבר המוזר הוא שהטיפול בגזזת כולל ההקרנה בקרני אקס רנטגן, היה בדיוויזיה אחרת של משרד הבריאות, שהיה נקרא רפואה חברתית. באנגלית קראו לזה Division of Social Medicine. מדוע הטיפול בגזזת הופקע מידיו של דוקטור יקותיאל פרץ? מה מסתתר אחר אותה הגדרה תמימה של רפואה סוציאלית? מונח עברי זה אינו אלא תרגום חופשי לתפיסת עולם רפואית הקרויה אוגניקה. אוגניקה התפתחה בעיקר בעולם האנגלוסקסי, התחילה לפחות בתחילת המאה ה-20 בעולם האנגלוסקסי, בעקבות ההצלחה של התיאוריה של דרווין. פוליטיקאים או אנשי ציבור החליטו על מה מועיל לחברה, איזה טיפוס של בן אדם, אמינו שהתכונות של הטיפוס הזה עוברות בתורשה, והחליטו לעודד את הריבוי שלו, וכמובן למנוע את מי שתכונותיו נחשבות כשליליות. צריך להבין את הדעות הקדומות בעצם שהיו של כל ההנהגה, בעצם ההנהגה המחליטה והמיישמת. גיורא יוספטל, על יוצא מרוקו, הוא אמר אל אנשים פרימיטיביים, זוהי אדם מפגרת. לוי אשכול, הוא חינה אותם פסולת אדם, חומר אנושי קלוקל. נחום גולדמן כינה את יהדות צפון אפריקה עלייה קטסטרופלית. האיש שאפשר לזקוף את זה לזכותו במרכאות, שמשך ומימש.